ערב פסח, בעלת הקניות לצד הניקיונות בעיצומה, ולמצוות הרבות נוספה גם עגלת כלים. יצאנו לרחוב לבדוק איך זה נעשה. לאיזה כלים צריך לעשות עגלת כלים? בעיקרון אנחנו עושים עגלת כלים לכלים שסירים, מזלגות, כפיות, סכום. כלים חדשים וגם ישנים. כל הכלים שהשתמשו משך השנה בחמץ צריכים להפוך אותם לקשה לפסח. מה שבלה עם אש צריכים לעשות עם אש. מה שבלה על ידי בישול אז עושים עם, עם שני הדבדים שאתם רואים פה עם מים רותחים. איך עושים עגלת כלים? עגלת כלים עושים עדי שמכניסים במים חמים, והמים החמים הרותחים מוציאים את כל הבליות. המים חייבים להיות מבעבעים כשהכלי בפנים. לאחר מכן אנחנו לוקחים את הכלי, שמים אותו במים קרים לקרר אותו, ובזה הוכשר הכלי. עגלת כלים נלמדת מכלי מדיין, שם כשבני ישראל נכנסו למדיין, משה רבנו אמר להם את הלכות עגלת כלים, ובזה אנחנו משתמשים גם לפסח. אז איך עושים עגלת כלים ואיזה כלים מחויבים בעגלה הבנו. נותר רק לברר כמה עולה הסיפור הזה. שירות שניתן ללא תשלום ובאים פה כל מיני אנשים, זה מאוד מאוד משמח אותם ומחזק אותם, שלא כל דבר זה כסף, זה דבר היחידי שעושים בערב פסח בלי כסף. לפני 20 שנה התחלתי את זה אצלנו ברחוב, זה כבר אנחנו עוברים משכונה לשכונה, פתח תקווה, רמת אלחנן ועוד כמה שכונות, באים כל מיני אנשים שיהיה להם מושג מה זה עגלת כלים ומנסים לעשות עגלת כלים, ולפעמים גם מתאים את האנשים שזה לא נעשה כפי ההלכה. בזה דאגנו שיהיה פה משגיח צמוד. לא, זה יש ידית של פלסטי, אי אפשר להגיל. פה נכנס חמץ, אי אפשר להגיל את זה. ופה, פה יש אפשרות שכן, אבל הם צריכים להגיד לי שלא שמו לחם משך השנה פה, אז אני יכול להגיל את זה. מה הדבר הכי מוזר שהגלת שלא היה צריך להגיל אותו? חוץ מבני אדם כמעט הגלתי את הכל. שיניים תותבות, משקפיים, סמרדות הספונג'ה, סחבות, זה אנשים נכנסים לאקסטאזה ומגלים כל דבר. מה היו יכולים, היו מגלים גם את עצמם, רק אי אפשר להגיל את עצמם, זה יותר מדי רותח. הנה דוגמה של עגלת כלים, נרות. אין פה חמץ, אפילו בחלום אין פה חמץ. וגם יש פה חמץ, מה קרה, לא קרה כלום. זה לא שום דבר, אבל נרות, ככה יהודים, כל דבר שנגע לידי החמץ, מכשירים. עם סיבה, בלי סיבה, אשרי מישראל, יהודים מחמירים, צריך לעזור להם להחמיד, וכל אחד, לפי המנהגים שלו, זה חשוב מאוד. אני חושב עוד מעט נתחיל להגיל את הפלאפונים, גם כן אני צריך להגיל, שיהיה שיחות טובות.